ערב טוב, שלום לכולם, ברוכים הבאים לחוק האחד, פרק 85. 85, ככה מטפסים במהירות לכיוון הפרק המאה. גם זה הגיע. נעשה אולי נסיבה או משהו כזה. שמי ארז בטאט, ולמי שבדיוק מחליף שמן באוטו, והידיים שלו מלוכלכות, ושומע פתאום שיוטיוב החליף לו את ההקלטה לאיזה תימהוני שמדבר על חוק האחד. טלי, אני שם אותך במיוט. טלי, שמתי אותך במיוט, תקפידו להישאר במיוט, בסדר? תודה. מי ששומע אותי ככה ולא יכול להחליף את היוטיוב ולא יודע מה זה, אנחנו נפגשים פה כל יום רביעי ומנגישים סדרת ספרי תקשור משנות ה-80 שנקראת The Raw Material, התקשור של רע, סדרה מאוד מאוד מעניינת, והיום באמת אנחנו נדבר על דברים מאוד מאוד מעניינים. יש 106 סשנים של תקשור בחומר הזה, ואנחנו כרגע עוברים סשן סשן ומבדים שלא פספסנו כל מיני שאלות, כי בהתחלה עשינו כל מיני דברים לפי קטגוריות. והיום אנחנו נעשה את פרק סשן 40, נסיים את סשן 48, ששם יש רק 4 שאלות שלא עשינו. אנחנו נעשה 5 מתוכם, כי אחת מהן מאוד מעניינת, ורציתי לעשות אותה שוב. ונעשה את כל סשן 49, למרות שגם בו רק 5 שאלות לא עשינו, אבל אני רוצה לחזור עליו, כי יש שם דברים מאוד מאוד חשובים שקשורים במדיטציה, וכדאי, כדאי לעבור על זה. ואז שבוע הבא כבר נהיה בסשן 50, שזה נחמד. סתם כי זה מספר עגול ויפה. אז נגיד לכולכם שלום פה בזום. הנה אתם, זה יופי. וכמובן, אני אתחיל את הסשן הזה קודם כל שליחת... מה זה אומר? תעלי, פעם שנייה שאני שם אותך במיוט, תקפידי להשאיר את עצמך במיוט. אני לא רואה שיש לי פה איזושהי אופציה לנעול בן אדם במיוט, אבל להקפיד. אני רוצה שנחזיק כולנו, רגע, איזה שהם 10-20 שניות יחדיו, לשלומם וחזרתם המהירה של כל החטופים והשבועים, וחזרתם המלאה והבריאה בגוף ובנפש של כל חיילינו שמגינים עלינו בזמן זה ממש. אז בואו ניקח 10-20 שניות עד שאני אחזור אליכם, ופשוט נכוון לדבר הזה יחדיו כקהילה. יש לנו הזדמנות פה כקהילה להחזיק את המרחב הזה. אז בואו נעשה זאת יחדיו. יופי. במיוחד בתקופה כזאת, כל כך לחוצה ואינטנסיבית, זה טוב קצת להתנתק ולעשות דברים אחרים. אז היום אנחנו נצלול באמת לכל מיני דברים מעניינים אחרים, ובואו נצלול ישר פנימה לסשן 48. בסשן 48 לא עשינו את שאלות 3, 4, 6 ו-11. אז אנחנו נעשה 3 עד 6, אנחנו... ואז נקפוץ לשאלה האחרונה, שאלה 11, שיש גם השאלה האחרונה בסשן. אז בואו נראה, זה מתחיל מ-48-3. שואל אותו דון שאלה פה קצת תחמנית, אבל מעניינת. הוא אומר לו, תקשיב, thank you, הוא עונה על התשובה לשאלה הקודמת, והוא אומר, if you were as an individualized entity, were incarnate on earth now with full awareness and memory of all that you know now, what would be your objective at this time on earth as far as activities are concerned? זה קצת שאלה תחמנית, כי דון אומר פה בעצם, תשמע, אם אתה כקולקטיב היית עכשיו על פני כדור הארץ כישות שהתגלגלה, התגלגלה לפלנטה הזאת, אבל
היה לך ידיעה מלאה של כל מה שאתה יודע. של כל מה שאתה יודע. וזיכרון של כל מה שאתה יודע עד עכשיו. מה היה, מה הייתה המטרה שלך בזמן זה על פני כדור הארץ, מבחינת הדברים העשיים, activities, מבחינת עשייה, מה היית עושה? מה היית עושה? עכשיו, זו שאלה לא הוגנת, כי זו שאלה תיאורטית לחלוטין. היא בלתי אפשרית, כי אנחנו יודעים שאם רע היה פה על פני כדור הארץ בגלגול, אז הוא היה נווד. אנחנו יודעים שיש מלא נוודים מרע על פני כדור הארץ. למעשה, אחד מהשלושה, דון, קרלה וג'ים, היה נווד מרע, לפחות אחד מה... בעצם אנחנו לא יודעים אם הוא היה מרע, למרות שאחד מהם... בקיצור, יש מלא על פני כדור הארץ, וברגע שאתה מגיע לכאן כנווד, אז זה מסך שכחה, אתה לא יכול להגיע לכאן בלי, כי זה שולל את הרצון החופשי. בוא נראה מה רע ענה. אז רע אומר לו ככה, I'm Ra, this query suggests that which has been learned to be impractical. However, we are to begin... לא מרוכז, רגע. However, were we again to be naive enough to think that our physical presence was any more effective than that love light we send your people and the treasure of your of this contact, we would do as we did do. We would be and we would offer ourselves as teach learners. אז פה רע לא בדיוק עונה לשאלה של דון כמו שדון כיוון אליה. הוא בעצם אומר, רגע, מה, המצב שאתה מתאר דון הוא מצב שכבר קרה בעבר. לעשות סאבסקרייב, לחוץ על הזה, ושיהיה יותר, כל הדברים. זה משהו שכבר קרה כבר. היינו כבר במצרים על פני כדור הארץ, אולי לא אינקרנט, אבל היינו שם על פני כדור הארץ, ועשינו את מה שעשינו. אז לשאול אותנו את השאלה הזאת זה בעצם לבוא ולומר שלא למדנו את הלקח. כי היינו מאוד מאוד נאיבים כשבאנו למצרים והצענו את חוק האחד, ותראו מה קרה, התפתחה דת המודרנית. זה לא רע אמר, זה אנחנו מבינים ממה שרע הסביר לנו. רע הגיע, הסביר את חוק האחד, ומה יצא? יצא מזה היהדות, יצא מזה הנצרות, יצא מזה האסלאם, זאת אומרת, כל הדתות המערביות יצאו מאיזושהי חריגה, רע מתאר, של חוק האחד, שאנשים לקחו את חוק האחד ועשו לו איזושהי סטייה מסוימת, והדברים יצאו מהדבר הזה. אז מה עשינו פה, כן? אז המצב תיאורטי לחלוטין, אבל הוא אומר, אם באמת היינו נאיבים enough להיות ברמה כזאת שהיינו בצורה פיזית פני כדור הארץ, היינו עושים בדיוק את מה שעשינו, והיינו מציעים את עצמנו בתור מורים לאנשים על פני כדור הארץ. אני חושב שזה לא בדיוק מה שדון התכוון, בוא נראה אותו מנסה לכוון את השאלה יותר. הוא אומר, knowing what you know now about our planetary conditions and methods of communication, etc., if you yourself as an individual has gone through the process of incarnation here as a wanderer and now have memory of a sufficient way to have the objective that you just stated, what mechanisms would you seek out for the process of teach learning in our present state of communication? אז הוא שואל את אותה שאלה, אבל בצורה אחרת. הוא אומר, לא, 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 אני רוצה להבין מה אתה, רע, אתה היית עכשיו בגלגול פה, אתה, כישות אחת, לא כישות שהגיעה מהשמיים, ואנחנו רואים אותה מרחפת, וכמו שהיה במצרים, שהוא אמר שהם היו ישויות כאלה זוהרות, והמצרים הבינו שהם איזושהי ממד אחר, או קראו להם אלים. כן? רע אל השמש. לא. אתה נמצא כאן על פני כדור הארץ כנווד, אבל איכשהו השגת את כל הזיכרון שאתה צריך בצורה מספקת כדי שיהיה לך את האפשרות להגשים את המטרה שעליה אתה מדבר עכשיו. איזה אמצעים היית מחפש על פני כדור הארץ על מנת ללמד את בני האנוש את מה שאתה יודע בהתאם למצב שלנו כרגע, מבחינה תקשורתית. עכשיו שוב, זו שאלה מאוד מאוד תיאורטית, בוא נראה מה רע עונה. הוא אומר, I'm Ra, my brother, we perceive that you have made certain unspoken connections. We acknowledge these, and for this reason cannot infringe upon your confusion. הוא אומר לו, אחי יקר,
אנחנו קולטים שעשית כל מיני חיבורים כאלה ואחרים שאנחנו לא דיברנו עליהם. אנחנו מבינים ומבינים שעשית את הדבר הזה. אבל אנחנו לא יכולים לשלול את הרצון החופשי. Upon your confusion, על הבלבול שלך, הוא מתכוון כאן לחוק הבלבול. חוק הבלבול אומר שאסור לשלול את הרצון החופשי. בעצם רע אומר לו דבר כזה, תקשיב, אתה מבקש ממני משהו שאני לא יכול לעשות. אתה אומר לי, אתה בעצם שואל אותי באיזשהו מקום, מה אתה צריך לעשות? אתה כאילו, הרי אנחנו רע, אנחנו יודעים המון המון דברים שאתה לא יודע. ואם אנחנו היינו על פני כדור הארץ, אנחנו יכולים לעשות כל מיני דברים שאתה לא מסוגל לדעת עכשיו, כי... אז אתה בעצם אומר לי, אתה מבקש ממני לענות על שאלה שאתה לא יודע לשאול. זה מה שאתה מבקש. אתה מבקש ממני לתת לך אינפורמציה שתהפוך אותך עם איזשהו ידע שייתן לך איזשהו יתרון, וכאילו נחתוך פינה. ואנחנו לא יכולים לעשות את הדבר הזה, אנחנו לא יכולים להגיד לך מה אנחנו היינו עושים, כי הידע שלנו יותר מהידע שלך, וזה לא עובד ככה. אומר לודון, וזו שאלה שכבר עשינו, את 48.5, כבר ענינו על השאלה הזאת, אני לא זוכר איפה, 48, בפרק 60? פרק 53, כשעשינו, דיברנו על ישויות מחשבה, שדיברנו על UFO, זה כל האבמים שראו בשנות ה-70 וה-60. אז אומר לו, דון, I was afraid of that. חששתי שזה מה שאתה תגיד לי. אז הוא אומר דבר כזה, שימו לב. My lecture yesterday was attended only by a few. Only a few. By only a few. If this had occurred during a UFO flap, as we would call them, many more would have attended. But since Orion entities cause the flaps, primarily, what is Orion's reward, shall I say, for visibility in that they actually create greater chances and opportunity for dissemination of information such as mine at this time? השאלה של דון פה מנסה להבין, שוב, עשינו את זה כבר, אבל יש פה אינפורמציה מאוד מאוד חשובה, אז אני חשבתי שזה יהיה מעניין לעשות את זה שוב. במיוחד לכל אלו מכם שיוצרים המון המון תוכן ודברים נהדרים, אבל אין לכם הרבה קהל, ואתם שואלים את עצמכם, למה אין לי הרבה קהל? אז פה דון בעצם אומר לו דבר כזה, אתמול עשיתי הרצאה על אבמים, על תקשור, על דברים כאלה, אני לא יודע על איזה הרצאה הוא עשה, אבל רק אחדים באו, לא היה לי את הקהל שחשבתי שיהיה לי. הוא אומר, תשמע, אם זה היה, אם היה עכשיו גל של אנשים שרואים אבמים, היה להם דבר שאני קורא לזה UFO flaps. מה זה UFO flaps? זה שהמון המון אנשים ראו אבמים בעת ובעונה אחת. אז הוא אומר, אם היה עכשיו איזשהו גל של אבמים כזה, והייתי עושה את ההרצאה שלי על אבמים, הרבה יותר אנשים היו באים. עכשיו, משהו פה לא מסתדר לי מבחינה הגיונית, אומר לודון. הרי אתה הסברת לנו שזה אוריין, המקוטבים שלילית, שיוצרים את ה-UFO flaps האלה, הם רוצים לגרום לדברים כאלה ואחרים, אז הם יוצרים את המצב הזה שהמון המון אנשים רואים UFOs. אבל זה לא הגיוני. כי אם הם באמת היו עושים את זה, הרבה אנשים היו באים להרצאה שלי. ואני מניח שאוריין לא היו רוצים שהרבה אנשים יבואו להרצאה שלי. אז מה ההיגיון? מה הם מרוויחים בזה שהם עושים... את העניין הזה, שהם גורמים לאנשים לראות כל מיני צלחות מעופפות וכל מיני כאלה. אומר לו, This assumption is incorrect. ההנחה שלך לא נכונה. The flaps cause many fears among your peoples, many speakings, understandings concerning plots, cover-ups, mutilations, killing, and other negative impressions. Even those supposedly positive reports which gain public awareness speak of doom. You may understand yourself as one who will be in the minority due to the understandings with which you wish to share, if we may use that misnomer. אני אתרגם ואז אני אמשיך. הוא אומר, כל הגלים האלה של האבאמים, הם לא יוצרים רצון לשמוע את מה שיש לך להגיד. מה שיש לך להגיד, במילים אחרות אומר לו, לרוב האנשים זה לא מעניין בכלל. למה? מה אנשים מתעניינים? מה הדברים האלה, העדויות האלה שראינו אבאמים גורמים? הם גורמים לפחדים, הם גורמים לכל מיני לחשושים כאלה ואחרים,
כל מיני תובנות לגבי תיאוריות קונספירציה, פלוטס, שמישהו עושה פלוטינג, קונספיירינג, קאבר אפס, קאבר אפס זה שמישהו מחביא איזשהו משהו, מיוטיליישן זה הטבח של הבקר שדיברנו עליו, הריגות וכל מיני דברים שליליים כאלה ואחרים, והוא אמר, אפילו הדוחות שאנשים מקבלים, שקשורים באבמים, שקשורים בתקשור, שמקבלים באמת איזשהו קהל רחב יותר, ושלכאורה נראים חיוביים, מדברים על דום, על איזשהו משהו רע שהולך לקרות, דברים רעים שהולכים לקרות. במילים אחרות, רע רומז פה, וזה דבר שאני אומר שוב ושוב ושוב, אני יודע שיש פה המון אנשים בקהילה שאוהבים, שקוראים עצמם קונספירטורים, תיאוריות קונספירציה זה נהיה כזה תחביב, אבל לרוב תיאוריות קונספירציה יש איזשהו משהו שלילי, בגלל שהן זורעות פחד, וזורעות איזשהו דום, איזשהו משהו שהוא לא טוב, שהולך לקרות. ורע אומר לו, אנשים לא, זה לא שיותר אנשים יבואו להרצאה שלך, כי בגלל שמה שאתה רוצה לחלוק, זה לא מהסגנון הזה. ואלה הדברים שתופסים, אין מה לעשות. ואז ממשיך רב ואומר, "We perceive that there's a further point we may posit at this time. The audience brought about by Orion-type publicity is not seated by seniority or vibration to a great extent. The audience is receiving teach learnings without stimulus from publicity would be more greatly oriented towards illumination. Therefore, forget you the counting." תזכרו את המשפט הזה, forget you the counting. רא אומר לו דבר כזה, קודם כל כדי להבין את מה שרא אומר, בואו נבין מה זה seniority of vibration. Seniority of vibration זה איזשהו מצב שבו ישויות אור, ישויות מקבץ ישות, מקבץ שכל, גוף, נפש, מקבלת תיעדוף לגלגול בגלל שהוויברציה שלה מאוד מאוד גבוהה. זאת אומרת, היא מאוד מאוד קרובה למעבר לממד הבא, בין שלילי, בין אם חיובי, ואז היא מקבלת תיעדוף לבוא לפה בגלגול. דיברנו על נושא הזה של seniority of vibration יותר מפעם אחת. רע אומר לו דבר מעניין פה. הוא אומר, יש פה עוד משהו, אנחנו קולטים שיש פה עוד איזושהי נקודה שאנחנו יכולים לתת לך כרגע שתעזור לך בעניין הזה, שאתה אומר, לא הגיעו הרבה אנשים להרצאה שלי. הקהל שהשיווק הזה שאוריין עושים, הפרסום הזה שהם עושים בעזרת זה שאנשים רואים UFOs וכל הדברים האלה, זה לא קהל שמזריע ומביא קהל שהוא, בוא נגיד, בוויברציה הגבוהה הזאת. אוקיי? הרי אנחנו יודעים שיש איזשהו סיניורטי, יש איזשהו רמה השוואתית של רמה של ויברציה בין אנשים בהתאם לכמה הם קרובים לממד הבא. אז הוא בעצם אומר לו, האנשים שנמשכים לדברים האלה, לדברים של שהם מה שנקרא פופוליסטים, זה לא אנשים שהוויברציה שלהם כזאת גבוהה. האנשים שהוויברציה שלהם גבוהה, שיותר קרובים למקום של ההערה, זה אנשים שיגיעו אליך בלי הפרסום הזה. כי זה אנשים ששמעו, אני סתם נותן פה דוגמאות, אנשים שבמקרה שמעו דרך הפה, דרך השם, האנשים האלה כבר מגיעים אליך בצורה שמגיעים אליך בגלל שהוויברציה שלהם כבר גבוהה, בגלל שהם יודעים כבר לנווט את עצמם ולהגיע באיזושהי צורה והיקום מביא אותך אליהם. אז הוא אומר לו, therefore, forget you the counting. אל תספור כמה אנשים. ופה רע רומז לו, מספיק שבן אדם אחד, תראו אותנו היום, תראו, דון לא קיבל הרבה קהל, עד מותו, הוא לא קיבל הרבה קהל. אבל הנה אנחנו כאן, 33 איש נמצאים כרגע בזום, וקוראים ולומדים את הדבר הזה. וכבר 85 פרקים, והנה יש לנו קבוצת תרגום, ודברים כאלה קורים כמעט בכל מדינה ומדינה. אז הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב לכל מי שמתוסכל, שלא מצליח ככה לפרוץ. שאלה הבאה, שואל אותו דון, Thank you.
That cleared it up very well. אז אתם רואים שזה עזר לדון, הוא אומר לו, זה הבהיר לי את זה בצורה. A very important point, נקודה מאוד חשובה. ואז הוא שואל שאלה אחרת לחלוטין, הוא אומר, can you tell me how positive and negative polarization in fourth and fifth density are used to cause work in consciousness? וכמו שאתם רואים, זו שאלה מאוד מעניינת, כי עירה ענה בתשובה מאוד מאוד ארוכה, זה נדיר שהוא עונה מאוד ארוך. הוא שואל אותו פה באמצע דבר כזה, הוא אומר, אנחנו יודעים שאנחנו נמצאים בממד השלישי. הממד הבא הוא הממד הרביעי, הממד אחרי זה הוא הממד החמישי, זה ממדים הרבה יותר מתקדמים, זה ממדים שאין בהם, אין בהם מסך שכחה, ממדים שרא התקשה אפילו להסביר בשפה שלנו איך הם נראים ואיך הם, איך הם, מה שנקרא, אי אפשר להסביר במילים שלנו איך חיים בממדים האלה. Okay? ודון שואל אותו, ואנחנו יודעים שיש קוטביות חיובית וקוטביות שלילית, זאת אומרת, ממד רביעי שלילי זה לא ממד רביעי חיובי. פה, בממד השלישי, כולנו מעורבבים. אבל ברגע שאנחנו נגיע לגלגול בממד הרביעי, אנחנו נהיה רק בממד רביעי חיובי או רק בממד רביעי שלילי, אם לשם הגענו. ודון שואל אותו, איך נעשית העבודה של פיתוח התודעה בממד הרביעי והחמישי בקוטביות חיובית ובקוטביות שלילית? אוקיי? אז בואו נראה מה רע אומר. I'm Ra. There is very little work in consciousness in fourth and in fifth densities compared to the work done in third density. The work that is accomplished in positive fourth is that work whereby the positive social memory complex, having through slow stages harmoniously integrated itself, goes forth to aid those of less positive orientation which seek their aid. Thus their service is their work, and through this dynamic between the societal self and the other self, which is the object of love, greater and greater intensities of understanding or compassion are attained. This intensity continues until the appropriate intensity of the light may be welcomed. This is fourth density harvest. אני אתרגם ואז אני אמשיך. אז קודם הוא בא ואומר לו, תשמע, ממש ממש קצת עבודה בתודעה, בפיתוח תודעה, נעשית בממדים הרביעי והחמישי, ביחס לכמות עבודת התודעה שנעשית בממד השלישי. במילים אחרות, אנחנו יכולים להבין מזה שהעבודה התודעתית נעשית בעיקר בממד שבו יש את מסך השכחה, בממד שלנו. הוא אומר, בממד הרביעי, והוא מתחיל מדוגמה מהממד הרביעי החיובי, תכף הוא יעבור לממד הרביעי השלישי ונבין את זה. הוא אומר, העבודה שנעשית בממד הרביעי החיובי, זה עבודה שכבר הגענו לאיזשהו מקבץ זיכרון חברתי, דרך שלבים איטיים, לאט לאט, עושה לעצמו אינטגרציה באופן, בהרמוניה, איזושהי אינטגרציה של הרמוניה, ואז הוא הולך לעזור לאלה שיש להם קוטביות חיובית פחותה, על מנת שמחפשים עזרה, בדיוק כמו שאנחנו מחפשים עזרה מהירה, ואחדים מאיתנו עושים תקשור, אותו דבר הוא אומר, השירות בממד הרביעי זה לא שירות של התפתחות תודעתית, כי תזכרו, אין מסך שכחה, כולם יודעים מה כולם חושבים, זאת אומרת, ההתפתחות התודעתית שלנו היא בעיקר, אם אתם חושבים על זה, היא בעיקר נעשית מהמקום שהדברים שאנחנו לא מבינים. הרגשות שמציפים אותנו ואנחנו לא יודעים למה. האי ידיעה מה בן אדם האחר חושב. רוב הריבים שלנו עם אנשים אחרים, הרוב המכריע של הריבים זה כי לא הבנו למה הם מתכוונים. אוקיי? אז אין פה עניין של... אם כולם היו יודעים מה כולם חושבים, אוקיי? והיינו קוראים מחשבות וכולנו היינו באיזושהי הרמוניה, אין פה חיכוך. העבודה התודעתית נעשית בחיכוך. ובמצב כזה אין חיכוך, ולכן בממד הרביעי, רא אומר לו, העבודה נעשית בשירות לאחר, באיזושהי דינמיקה בין מקבץ הזיכרון החברתי לבין איזושהי ישות אחרת, שהיא האובייקט האהבה, האובייקט החמלה, ולאט לאט המקבץ הזיכרון החברתי בקוטביות החיובית הרביעית, הוא נהיה יותר ויותר בעל חמלה ויותר תובנה. והאינטנסיביות הזאת ממשיכה וממשיכה וממשיכה עד שהאינטנסיביות של האור
שאפשר לקבל את האינטנסיביות של האור, שזה למעשה לעבור לממד החמישי, ולזה אנחנו קוראים הקציר של הממד הרביעי, בדיוק כמו שיש לנו קציר פה בממד השלישי, כמו שלמדנו, יש גם קציר בממד הרביעי. ואז רם ממשיך ואומר, בקוטביות חיובית, הוא ממשיך בקוטביות חיובית בממד הרביעי, בוא נראה מה הוא אומר. Within fourth density positive, there are minor amounts of catalyst of a spiritual and mental complex distortion. This occurs during the process of harmonizing to the extent of forming the social memory complex. This causes some small catalyst and work to occur, but the great work of fourth density lies in the contact betwixt the social, the societal self and the less polarized other self. פה הוא מחדד את כל מה שאמרנו עכשיו, שהוא אומר, בממד הרביעי יש זרז ויש התפתחות תודעתית, אבל רוב הדברים האלה קורים כשבשלב של ההרמוניה של המקבץ הזיכרון החברתי, אז יש שם קצת חיכוך וקצת פה, יש קצת זרז וקצת עבודה לעשות, אבל רוב העבודה של הממד הרביעי החיובי נעשית בקשר, בחיבור הזה, בין האני החברתי לבין המקוטב פחות שלא אנחנו עוזרים. מה קורה בממד הרביעי השלילי, בכותביות השלילית? בואו נראה. In fourth density negative, much work is accomplished during the fighting for position, which precedes the period of the social memory complex. There are opportunities to polarize negatively by control of other selves. During the social memory complex period of fourth density negative, the situation is the same. The work takes place through the societal reaching out to less polarize other self in order to aid in negative polarization. הוא אומר לו, זה בערך אותו דבר בממד הרביעי שלילי. יש תקופה מסוימת בהתחלה שכולם רבים על מקום של שליטה. הרי אנחנו יודעים שבממד הרביעי השלילי זה כמו פירמידה. כל אחד משרת את זה שמעלה וכל אלה שמתחתיו משרתים אותו. יכולתי להגיד זה בצורה יותר בוטה, אבל לא אמרתי. כן. אז אנחנו יודעים שבהתחלה, בתחילת הגלגולים הראשונים, בתחילת הממד הרביעי המקוטב שלילית, זה מלחמה, מלחמה על שליטה. מי יותר חזק? למי שיותר גדול, מקל יותר גדול. אוקיי? ואז אנחנו נמצאים, ואז הוא אומר, ברגע שהמקבץ הזיכרון החברתי השלילי מתהווה, אז אנחנו בעצם, זה אותו מצב כמו מקבץ הזיכרון החברתי הרביעי, המקבץ הזיכרון הזה, המקבץ החברתי הזה מבלה את זמנו בלנסות להציע את עצמו לכאלה שמקוטבים שלילית פחות, על מנת לגייס אותם, מה שנקרא, לעזור להם בכותביות שלילית. קיצור, הממד הרביעי זה ממד גיוס, כן? כולנו נעשה עכשיו, מה ההבדל? ההבדל הוא שהממד בממד הרביעי השלילי, הם יוצרים קשר באופן עצמאי, בדיוק כמו שראינו שהם שמים פה חלליות ואנשים רואים וזורעים כל מיני אינפורמציה כזו או אחרת, זאת אומרת, הם עושים את זה מרצונם, דוחפים מה שנקרא. וממד הרביעי החיובי, לא, כי יש חיבוד של הרצון החופשי, הם רק ניגשים לעזור למי שביקש עזרה ובלי לשלול את הרצון החופשי. מה קורה בממד החמישי? In fifth density positive and negative, the concept of work done through the potential difference is not particularly helpful as fifth density entities are, again, intensifying rather than potentiating. בואו נתרגם. הוא אומר, בממד החמישי, גם חיובי וגם שלילי, הרעיון הזה של עבודה תודעתית דרך איזשהו פער, דרך איזשהו חיכוך, דרך איזשהו הבדל פוטנציאלים, הוא לא בדיוק עוזר בממד הזה. למה? בגלל שהישויות בממד החמישי, המטרה שלהם היא להעצים את הכותביות שלהם ולא לכתב את עצמם. הם כבר מכותבים, הם פשוט רוצים להעצים את עצמם מבחינת האור, מבחינת האנרגיה שיש להם. אז מה קורה? עכשיו הוא מחלק את זה לחיובי ושלילי. In positive, בממד החמישי החיובי, the fifth density complex uses sixth density teach learners to study the more illuminated understandings of unity, thus becoming more and more wise. Fifth density positive social memory complexes often will choose to divide their service to others in two ways.
First, the beaming of light to creation. Second, the sending of groups to be of aid as instruments of light, such as those whom you're familiar with thought, with such as those you're familiar with through channels. אומר לו, בממד החמישי המקוטב חיובית, זה בעצם, הם הופכים שוב ממישהו שנותן עזרה לתלמיד. הם למעשה הופכים להיות איזשהו תלמיד, ובממד הזה, בממד החמישי, משתמשים בישויות אור מהממד השישי, כדי לקבל אינפורמציה ולהיות נבונים יותר ויותר. אנחנו יודעים שבממד הרביעי החיובי, יש איזושהי נאיביות, של אהבה בלי גבולות וחמלה, והגיע הזמן בממד החמישי ללמוד את האיזון בין חמלה לבין תבונה, לבין חוכמה. כי יש איזשהו איזון. אנחנו לא יכולים באמת, אם אנחנו ניתן אהבה בלי סוף ולא ללמד את האיזון הזה, אנחנו, זה משהו לא מאוזן, יש שם איזושהי תמימות. ודיברנו על זה הרבה בפרקים קודמים. אז הוא אומר, זה לא שאין שירות בממד החמישי המקוטב חיובית, אבל אלא שהשירות נעשה בשני אופנים בדרך כלל. בדרך כלל ישויות בממד החמישי בוחרות לחלק את השירות שלהם לאחר בשני דרכים. הדרך הראשונה, לשלוח אור לבריאה. שליחת אור לבריאה, פשוט. והדרך השנייה, לשלוח קבוצות לתקשר אינפורמציה לאלה שמבקשים, לישויות שמבקשות אינפורמציה, בדיוק כמו הדברים שאתה מכיר דרך תקשור. דון עשה תקשור 19 שנה לפני שראה עלה בחקתו. אז הוא תקשר המון המון ישויות, וחלקם אני בטוח היום בממד החמישי. מה קורה בממד החמישי השלילי? בואו נראה. In fifth density negative, service to self has become extremely intense, and the self has shrunk or compacted so that the dialogues with the teach learners are used exclusively in order to intensify wisdom. There are very, very few fifth density negative wanderers, for they fear the forgetting. There are very, very few fifth density Orion members, for they do not any longer perceive any virtue in other selves. מעניין מה שהוא אומר פה. הוא אומר, הישויות מהממד החמישי הן כותבות שלילית, השירות לעצמם נהיה כל כך אינטנסיבי, והאני העצמי הצטמצם למשהו כל כך קטן, כל כך ייחודני, שאפילו אולי משפחה אין. אנחנו יודעים הרי, אנשים שמכותבים שלילית, זה לא שהם משרתים רק את עצמם, משרת אותי ואת המשפחה שלי. קודם כל אותי, ואז אותי ואת המשפחה שלי, ואז אותי ואת אלה שאני מכיר, ואז אותי, זאת אומרת, זה כך. כן, בניגוד לאלה שמכותבים חיובית, שאיפה אני יכול למצוא עזרה ואיפה אני יכול לעזור, כן? אז הוא אומר, בממד החמישי השלילי, השירות לעצמי נהיה כל כך אינטנסיבי, שהאני העצמי, ההגדרה הזאת של את מי אני משרת, הצטמצמה כל כך, שהדיאלוגים עם המורים, הם נעשים אך ורק כדי להעצים את החוכמה. לא כדי לשרת אף אחד, רק כדי להעצים חוכמה, להעצים את התבונה. ואז הוא אומר, יש מעט, מאוד, מאוד, מעט נוודים בכותביות שלילית מהממד החמישי. למה? כי הסיכון גדול מדי, הרי אנחנו יודעים שכנווד, אנחנו חוזרים לממד השלישי, ואנחנו נתונים למסך השכחה. ואם לא נפרוץ את מסך השכחה ובטעות נצבור קרמה, מה קורה? אנחנו מתגלגלים בממד השלישי שוב ושוב ושוב. ואני רוצה להגיד לכם שפגשתי המון אנשים שאומרים לי, תשמע, אני לא מפה, אני לא מהפלנטה הזאת ולא רציתי להיות פה. אני מטוס, לא רציתי להיוולד כאן. אין דבר כזה. יש רק אופציה אחת שאני מכיר מחוק האחד, שבן אדם לא רצה להיוולד בגלגול הזה, והוא מרגיש שהוא נווד, שזה נוודים שנתקעו בקרמה שלילית כלשהי, והם נאלצים להישאר בממד השלישי, כי אין להם ברירה. הם חוזרים שוב ושוב ולתקן. אז לאנשים האלה אני אומר להם, מה הלקח שאתה אמור ללמוד פה? וזה בדרך כלל הלקח שהם מתנגדים אליו. אז אני אומר להם, אל תבזבזו את הגלגול הזה, אתם תחזרו לפה שוב ושוב ושוב. בנוסף, רא אומר, יש ישויות מאוד מאוד בודדות
מקוטבות שלילית בממד ה-50 שהן חלק מקולקטיב. אנחנו יודעים שבאוריין יש ישות מהממד החמישי. זה הישות שכל הזמן תוקפת את קרלה. מסתבר שזה נדיר. למה? כי ראו אומר, בממד החמישי הישויות לא רואות ערך בלהיות חלק באחרים. הן רוצות להיות לבד לעצמם, הן משרתות את עצמם, הן ישויות. תחשבו, אתם ישות מהממד החמישי, יש לכם עדיין גוף, ואתם לבד. אתם לבד, אתם מה שנקרא מנהלים את העניינים לעצמכם. קשה לנו קצת להבין את זה. השאלה האחרונה שלא עשינו בפרק, בסשן 48, היא שאלה 48-11, היא שאלה סטנדרטית. ג'וס, רע שאל אותו אם יש לו שאלות אחרונות, הוא אמר, just if there's anything that we can do to make the instrument more comfortable or improve the contact. האם אנחנו יכולים לעשות משהו לעזור לקרלה? ופה הוא אומר משהו מעניין, הוא אומר, I'm Ra, all is well. As we've said, this instrument is weak physically and continued work times will lengthen this weakness. The continued contact also aids in the continued climb in vital energy of the instrument, as well as the integration and vital energy of the group as a unit. The choice is yours. We are pleased. All is well. You are conscientious. Continue so. I am Ra, I leave you in the love and in the light of the one infinite creator. Go forth then, my friends, rejoicing in the power and the peace of the one infinite creator, Adonai. הוא אומר לו, אני Ra, הכל בסדר, אבל כמו שאמרנו לך, הכלי, קרלה, היא מאוד מאוד חלשה מבחינת האנרגיה הפיזית שלה. וככל שאתם תעשו סשנים, יותר סשנים וסשנים יותר ארוכים, אז החולשה הזאת תתמשך ותתמשך. אבל מצד שני, אומר לו רע, התקשור הזה, ככל שהוא מתמשך, זה גם מעלה לה את האנרגיה החיונית, וגם מעלה את האינטגרציה ואת האנרגיה החיונית של הקבוצה כיחידה אחת. ולכן זה איזשהו ניגוד מסוים. מצד אחד התקשור גורם לה לירידה באנרגיה הפיזית, מצד שני הוא גורם לה לעלייה באנרגיה החיונית. הבחירה היא שלכם, אומר לו רע. אנחנו מרוצים, הכל בסדר, אתם מאוד מודעים, תמשיכו ככה. ואז כמובן עוזב אתכם באור והאהבה של היוצר האחד האינסופי, תמשיכו הלאה בעליצות ובדיצה, בכוח ובשלום של היוצר האחד האינסופי, אדוני. אנחנו ממשיכים לסשן 29. ארז, לפני שאתה ממשיך הלאה, כן, אם אפשר לשאול הבהרה. בבקשה. אני יודעת מאנשים שאני מכירה, חלקם בקהילה, וגם מהספר שאני קוראת של קרלה על הנוודים, שאנחנו מאופיינים, מאופיינים בזה שהם לא מרגישים נוח בבלנטה. אז, ואני לא חושבת שכולנו הגענו מכיתוב שלילי. אני חושבת, אז איך אפשר לדעת? למשל, אני, מישהו מרגיש שהוא לא שייך לפה, לא רוצה להיוולד פה. איך הבן אדם יכול לשאול את עצמו, אוקיי, רגע, הגעתי מכיתוב שלילי, או שיש סיבה אחרת שאני פה? הבנתי את השאלה, כן. אז הרמז הוא אולי שאם לדוגמה, הגעתי מחמישי שלילי, גם בגלגול הזה אני אהיה service to self, כי האפיון שלי יישמר, לא? כן. אני חושב שהייתה פה איזושהי הבנה בדבריי. אני התכוונתי על משהו אחר. לא התכוונתי שמישהו הגיע לכאן כנווד בקוטביות שלילית, אז אם אתם מרגישים שאתם לא רציתם להתגלגל פה, אז אתם נווד שהגיע מקוטביות שלי. זה לא מה שהתכוונתי. התכוונתי שהסיבה שיש כל כך מעט נוודים בקוטביות שלילית, זה בגלל שהסיכון הוא עצום. רא הסביר לנו שברגע שאנחנו חוזרים לממד השלישי, יש לנו מסך שכחה. זה סיכון אדיר. כי אם אתם לא יודעים שהבאתם מאור, אתם לא יודעים את חוק האחד, אתם לא יודעים את חוק הקרמה, אתם לא יודעים כלום. ובואו נניח שאתם צוברים קרמה, אתם מקוטבים חיובית, הגעתם כאן כמקוטבים חיובית. צברתם קרמה, נשארים בעוד גלגול ועוד גלגול. בין אם מקוטבים חיובית או שלילית, אתם תישארו בעוד גלגול ועוד גלגול, עד שתנקו את הקרמה החדשה שצברתם. וזה סיכון אדיר. אז אם אתה מקוטב חיובית, ואם אתה מקוטב שלילית, אתה אומר, בשביל מה אני מגיע? הרי הסיבה היחידה זה לחזור לממד השלישי, זה כדי לעזור.
בצורה כזו, למי אני רוצה לעזור? גם אם אני רוצה לעשות, לעשות בלגן, מה שנקרא, הסיכון גדול מדי. לכן רוב המכריע של הנוודים, המכריע, המכריע, הוא מקוטבים חיובית. הם מגיעים לכאן, אנחנו מגיעים לפה לגלגול הזה, כי אנחנו רוצים לעזור, אז אנחנו מוכנים לקחת את הסיכון. והמון נוודים באמת מקוטבים חיובים, צוברים קרמה, ומה שאמרתי קודם, זה שפגשתי המון המון אנשים, שאני בטוח שהם נוודים בקוטביות חיובית, אבל שנתקעו פה בגלל קרמה, ויש להם איזושהי תחושה שהיא שונה מהתחושה שאת מתארת. המון המון נוודים מרגישים שהם לא קשורים לפלנטה הזאת, אני מרגיש ככה, את מרגישה ככה, וכן הלאה וכן הלאה. אבל זה שונה, אני מדבר על אנשים שאומרים לי, ארז, אני לא רציתי את הגלגול הזה, הוא בעל כורחי. זה שונה מנווד שהגיע לפה בכותביות חיובית. אנשים שממש חשים את זה מילדות, אני לא רציתי להתגלגל לפה. אז כשהם אומרים לי, למה, למה אני פה? אני אומר להם, תשמעו, אני לא יודע. אבל הדבר היחיד שמהספרות עושה לי היגיון, המקרה היחיד שאני רואה שמישהו יתגלגל למקום שהוא לא רוצה, זה שהוא הגיע כנווד, סביר להניח מכותב חיובית דווקא, צבר קרמה ונאלץ להתגלגל שוב. כן? זה מה שהתכוונתי. זה עושה לך סדר? כן, הבנתי, תודה. יופי. אז בואו נמשיך לסשן 49. בסשן 49 לא עשינו את שאלות 1.4 ולא עשינו את שאלת 9. אבל אני הולך לעבור על כל הסשן. כי מדובר פה על מדיטציה, ואם אני, כשקראתי את זה וקראתי את חוק האחד כמה וכמה פעמים, אם אני שקראתי זה הזכיר לי דברים, אז זה גם הזכיר לכם את השאלות שכבר עשינו בסשן 49, עשינו ממש מזמן, אני אגיד לכם מתי, בסשן, בוא נראה, 49.6, עשינו בפרק 37 כשדיברנו על מדיטציה. אני לא יודע מה המספר של הסרטון, אם שירה פה אולי תבדוק לי. סתם, אני מפיל עלייך תיק, שירה, לבדוק לי את הדברים האלה. אז בואו נראה. בואו נצלול פנימה. I am Ra. אומר לו, רגע. I am Ra. הסשן הזה תוקשר ב-27 באפריל. I am Ra. I greet you in the love and in the light of the one infinite creator. We communicate now. אני רע, מברך אתכם באור ובאהבה של היוצר אחד האינסופי. אנחנו מתקשרים עכשיו. Would you please first give me us reading on the instrument's condition? מה המצב של קרלה? שואל אותו דון. I am Ra. It is as previously stated. לא השתנה כלום. אנרגיה פיזית נמוכה, אנרגיה חיונית לאט לאט עולה. אומר לו דון, thank you. I have a question here from Jim first. He says, שנייה רגע. איזה פרק אמרתי שזה היה? 37. כן, מעניין איזה בטט זה. יש לי פה שאלה מג'ים, אומר לו דון. ג'ים אומר ככה. For the past 9 years, I've had what I call frontal lobe experiences in the pre-consciousness state of sleep, just before I wake up in the morning. There are a combination of pleasure and pressure which begins in the frontal lobes and spreads in pulses through the whole brain and feels like an orgasm in my brain. I've had over 200 of these experiences, and often they're accompanied by vision and voices which seldom make sense to me. What is the source of these frontal lobe experiences? ג'ים חווה, מתאר פה שהוא חווה למעלה מ-200 מקרים, שממש לפני שהוא מתעורר בבוקר, הוא חש בלחץ וב... איזשהו עונג בפרנטל לובס, איך אומרים פרנטל לובס בעברית, כתבתי את זה מוקדם יותר היום, לא זוכר. עונה קדמית. בעונה הקדמית. תודה. בעונה הקדמית, הוא חש עונג ואיזשהו, זה ממש לפני שהוא מתעורר. ואז זה מתפרס אחורה לכל המוח, ומרגיש ממש כמו אורגזמה שכלית. עכשיו, בדרך כלל הוא אומר,
זה בא עם תמונות ועם קולות שבדרך כלל לא עושים לי היגיון. זאת אומרת, אני לא יודע, לא מבין בדיוק מה אני רואה, ואני ממש לפני שאני מתעורר. הוא אומר, מה המקור של החוויות האלה? עכשיו, שימו לב לאוף, מה אפשר ללמוד על האופי של ג'ים מהשאלה הזאת. היה לו יותר מ-200 מהחוויות האלה, זאת אומרת שהוא חווה את זה כבר למעלה מחצי שנה. וזה הפעם הראשונה שהוא משתמש בתקשור עם רע כדי לשאול על הדבר הזה. כנראה לא רצה לקחת, וזה ג'ים, בתור האדם שפגש אותו באופן אישי, ביליתי איתו איזה סופש בבית שלו בקנטקי. אני אומר לכם, זה הוא. זה בן אדם שלא יעלה, שאלה לגיטימית. יש לך תקשור, יש לך גישה לרע. אנחנו נמצאים בסשן 49, 49 סשנים לקח לו לפני שהוא טרח לשאול את השאלה הזאת, וזה מצביע משהו על האופי של הבן אדם הזה. בוא נראה מה רע אומר. I'm Ra. We scan the questionnaire and find some pertinent information already available which regards the physiological disposition of this particular part of the brain. The experience is described, an experience. רגע, אני אתרגם ואז אני אמשיך. אז הוא אומר, אנחנו בעצם פה מקדים ומסביר שהוא לא הולך לשלול את הרצון החופשי של ג'ים, כי אנחנו סרקנו את השכל שלו ואנחנו רואים שיש לו ידע מסוים לגבי הפיזיולוגיה של החלק הזה של המוח. ואז הוא מסביר מה קורה שם מבחינה לא פיזיולוגית, אלא מטאפיזית. The experiences described and experiences are those distillations which may be experienced. שנייה רגע, אני רוצה להבהיר את המשפט הקודם. אני לא חושב שראה התכוון פה שהוא לא ישלול את הרצון החופשי, אני חושב שהוא התכוון, אין לנו מה להסביר על התובנות הפיזיולוגיות, על מה שקורה מבחינה פיזיולוגית, כי אנחנו רואים שלג'ים יש את האינפורמציה הזאת. אנחנו נסביר את הדבר הלא פיזיולוגי, העל גשמי. The experiences described and experienced are those distillations which may be experienced after a concentration of effort upon the opening of the gateway or indigo mind complex, so that experience of a sacramental or violet ray may occur. אני אתרגם ואז אני אמשיך. הוא אומר, החוויות האלה שג'ים חווה זה חוויות שנחוות אחרי שהיה כבר מאמץ מאוד אינטנסיבי לפתוח את האינדיגו ריי, שזה העין השלישית, הגייטווי לאינפינט אינטליג'נס, כמו שאנחנו יודעים, על מנת שתהיה פתיחה דרך המרכז האנרגיה העליון ביותר, הוויולט, הסגול, שזה יקרה. זאת אומרת, יהיה חיבור. זוכרים שדיברנו על הרעיון הזה של החיבור בין מרכז האינדיגו למרכז הוויולט, שברגע שאנחנו פותחים את הגייטווי, את השער, אינטליגנציה אינסופית, יש איזשהו חיבור דרך הוויולט, ואז דברים טובים קורים. אז בואו נראה איזה דברים טובים. זאת אומרת שזה רע רומז לנו, אנחנו נרמזים פה שג'ים עשה הרבה הרבה הרבה, הרבה, הרבה עבודה במדיטציה, על מנת לפתוח את העין השלישית. מה שנקרא, הבן אדם השקט עושה את העבודה, עושה את העבודה כמו שצריך. These experiences are the beginnings of that which, as the body, the mind, and the spirit become integrated at the gateway or indigo level, may then yield not only the experience of joy, but the comprehension of intelligent infinity which accompanies it. Thus the body complex orgasm and mind complex orgasm becoming integrated may then set forth the proper gateway for the spiritual complex integration and its use as a shuttle for the sacrament of the fully experienced presence of the one infinite creator. Thus, there is much to which the questionnaire may look forward. וואו, איזה יופי. גורם לכולנו לרצות להיות ג'ים. הוא אומר, החוויות האלה שהוא חווה זה ההתחלה של האינטגרציה של הגוף, של השכל ושל הרוח, שביחד עם השער של האינטליגנציה האינסופית, השער של האינדיגו, שלא רק יביא לו הרבה הנאה, הרבה חוויות של אורגזמה, של הנאה, אלא גם הבנה מסוימת של האינטליגנציה האינסופית שמגיעה מזה. זאת אומרת, במילים אחרות הוא אומר לו, הגוף, האורגזמה הגופנית והאורגזמה של השכלית שהוא חווה, הם הולכים להיות באינטגרציה כדי לפתוח את השער, כדי שהוא יוכל לחוות, שיהיה איזשהו מעבורת שם, כדי שהוא יוכל לחוות את
חוויה המקודשת הזאת של הנוכחות של היוצר. במילים אחרות, להתחבר ליוצר האינסופי דרך השער לאינטליגנציה. זה איזשהו משהו קדוש, איזשהו משהו, סקרמנט זה, זה, זה כמו טקס קדושה, זה בא מזה, זה מילה שמגיעה מהנצרות. ענת, את... לא יודע מי דיברה עכשיו, זאת ענת? כן, כן. היית קטועה, לא שמעתי אותך. כן, זה אני. אמרתי שזה נשמע, נראה לי שזה מקודש, לא קדוש. הסגמנט, הפירוש שלו זה מקודש. מקודש, בסדר. את קצת קטועה, זה היה לי קשה להבין אותך, אבל כן, תודה. ומסיים פה רב ואומר, משפט מעניין, thus there is much to which the questioner may look forward. יש לג'ים הרבה למה לצפות, דברים טובים לצפות להם. מעורר קנאה בצורה כזו או אחרת, לא? שואל אותו, אז דון שואל את ג'ים, סליחה, שואל את ג'ים, do you have any addition to that question? יש לך איזושהי תוספת לשאלה הזאת, ואז כנראה ג'ים אומר לו משהו, ושומעים את דון אומר, אוקיי, ואז הוא שואל את רע, I was wondering, in a previous session you had mentioned the left and right ear tones, if the left and right brain were somehow related to the polarities of service to self and service to others, could you comment on this? וראוני, I am Ra, we may comment on this. הוא שואל אותו פה, מחדד את השאלה, אתם זוכרים שדיברנו בסשן הקודם, או בסשן שלפני הקודם, אני לא זוכר מתי זה היה, שהוא שאל אותו על הצלצולים באוזן הימנית והשמאלית, ורא אמר שצלצול באוזן השמאלי זה איזשהו מסר מקוטביות שלילית, צלצול באוזן הימני זה איזשהו מסר זה הצד של הקוטביות החיובית וכן הלאה וכן הלאה. אז פה הוא אומר, רגע, אם אתה אומר לי, הרי יש לי שתי אונות קדמיות, אם אתה אומר לי שבאוזן שמאל זה מקוטב שלילית, אוזן ימין זה מקוטב חיובית, איך זה עובד בשכל, איך זה במוח, איך זה עובד באונות של המוח? האם גם שם יש איזושהי כותביות של שירות לעצמי ושירות לאחר, לכולנו יש שתי האונות, כאילו איך זה הולך? האם אתה יכול להעיר, להוסיף, להגיד דברים על הדבר הזה? וראה אומר לו, כן, אני יכול, אבל הוא לא נותן לו את האינפורמציה. אז דון אומר מיד, כמובן בתסכול, בצורה, הוא אומר, well, please, will you go ahead and comment on it? אתה יכול בבקשה להגיד לי? אז הוא אומר לו דבר כזה, הוא אומר, דברים מעניינים פה, שימו לב. I am Ra. The lobes of your physical complex brain are alike in their use of physical electrical energy. The entity ruled by intuition and impulse is equal to the entity governed by rational analysis when polarity is considered. The lobes may both be used for service to self or service to others. It may seem that the rational or analytical mind may have more of a possibility of successfully pursuing the negative orientation due to the fact that in our understanding too much order is by its essence negative. שימו לב למשפט הזה, too much order is by its essence negative. However, the same ability to structure abstract concept and to analyze experiential data may be the key to rapid positive polarization. It may be said that those whose analytical capacities are predominant have somewhat more to work with in polarizing. מעניין, מעניין, מעניין. כדי להבין באמת לעומק את מה שרא אמר פה, יש כמה דברים שאנחנו צריכים להבין. אז אני אתרגם קצת, ואז אני אעשה איזשהו הסבר שמה שנקרא מהצד, לפחות מנקודת מבטי, ואז אנחנו נחזור לתרגום הזה. מה שרא אומר לו פה זה דבר כזה, הוא אומר, תשמע, האונות של השכל הפיזי שלך, דיינו, האונות של המוח, לא של השכל, האונות עצמם של המוח, הם אותו דבר בשני הצדדים מבחינת השימוש שלהם באנרגיה אלקטרומגנטית חלשה. האונות מודעות על ידי אנרגיה אלקטרומגנטית. הוא אומר, הוא רומז לנו פה, ש
כל אחד יכול להיות נשלט על ידי אונה אחרת. יש אנשים שנשלטים על ידי האונה השמאלית, יש אנשים שנשלטים על ידי האונה הימנית, כברירת מחדל. והוא אומר, הישות שנשלטת, קודם כל הוא אומר, אפשר להשתמש באונה השמאלית ובאונה הימנית לשירות לעצמי ושירות לאחר, בדיוק באותה מידה. זה לא שאחת זה ככה, אחת זה ככה. או שאתה משתמש בשתיהן לכתב את עצמך חיובית, או שאתה משתמש בשניהן כדי לכתב את עצמך שלילית. Okay? עכשיו הוא אומר לו דבר מעניין, הוא אומר, הישות שנשלטת על ידי האינטואיציה והאימפולסיביות, שזה בדרך כלל אלה שנשלטים על ידי האונה הימנית, הנקבית, הסבילה. היא שווה, הישות הזאת היא שווה לישות שנשלטת על ידי הרציונליות, האנליזה הרציונלית, על ידי העיבוד הלוגי מבחינת הקוטביות. זאת אומרת, אין הבדל בין האונה הזאת לאונה הזאת מבחינת הכיתוב החיובי והשלילי. אוקיי? אז על הדרך נתן לנו פה אינפורמציה מאוד מאוד חשובה, שיש אנשים שנשלטים על ידי האונה השמאלית, ויש אנשים שנשלטים על ידי האונה הימנית. והוא רומז לנו שיש אנשים שנשלטים על ידי אינטואיציה ואימפולסיביות, ויש אנשים, ואנחנו מכירים, ויש אנשים שיותר נשלטים על ידי הרציונל, על ידי השכל. כולנו מכירים אנשים שיכולים לשים אותם בקטגוריה כזו או אחרת. ואז רא אומר דבר מעניין. אני אחזור על מה שהוא אמר בגלות, הוא אמר, it may seem that the rational or analytical mind might have more of a possibility or of successfully pursuing the negative orientation due to the fact that, in our understanding, too much order is by its essence negative. בואו נבין את המשפט הזה, יש פה עומק אדיר במשפט הזה. וכדי להבין את המשפט הזה, אני אנסה להסביר לכם אותו למיטב הבנתי, כן? כי רא אומר פה דבר מאוד מעניין. יש ברציונליות ניסיון לעשות סדר. הרציונליות תמיד מנסה לעשות סדר, שיהיה חוקים, שיהיה זה אסור, זה מותר, זה ככה, זה פה, זה. והוא אומר, אז הגיוני לחשוב שמי שנשלט על ידי האונה השמאלית אצל רוב האנשים, כי יש אנשים שאצלם האונות הפוכות, כן? אז מי שנשלט על ידי האונה הרציונלית, סביר להניח שיהיה לו נטייה לכותביות שלילית, תכף נבין למה, כן? שזה משהו שרא אומר לנו שלכאורה לא ידענו, כי לא ידענו ליותר מדי סדר יש by its essence negative, בואו ננסה להבין למה. אבל רא אומר, זה לא בהכרח נכון, כי משהו אחר, תכף נגיע למשהו אחר, אבל בואו קודם כל נבין למה רא אומר שby its essence רציונליות יש לה נטייה לשליליות. הסיבה היא שברגע שאנחנו שמים על עצמנו יותר מדי חוקים, אנחנו שוללים לעצמנו את הרצון החופשי. אנשים שנוטים ללוגיקה מוחשית גבוהה, הם בדרך כלל נוטים למה? לדתות. והדתות אומרות לנו מה לעשות ומה לא לעשות. וכבר אנחנו יודעים שרא הסביר שאנחנו, שעצם, גם כשדיברנו על עשרת הדיברות בפרק 50 ובפרק 26, דיברנו על מה שקרה במעמד הר סיני בעשרת הדיברות, ורא הסביר שברגע שאתה שומע את המילים "Thy shall not", שמישהו אומר לך לא לעשות משהו, אתה יודע שזה הגיע מאיזשהו מקור שהיה מכותב שלילית. למה? כי too much order it's in its essence negative. ברגע שאתה לא נותן לעצמך מקום להחליט על פי האינטואיציה, על פי הרגש, לא נותן לעצמך מקום לאימפולסיביות, אלא שם לעצמך יותר מדי חוקים, מקבל לעצמך יותר מדי חוקים, בבסיס שלו אתה כבר מתחיל להתכתב שלילית. כי אז אנשים שלא עושים את הדבר הזה, הם שונים ממך, הם פחות ממך, הם לא טובים, אתה רוצה שהם כן יעשו את זה, זאת אומרת, אתה רוצה לשלול להם את הרצון החופשי בפוטנציאל, וכן הלאה וכן הלאה. אתם מבינים את עומק הדבר הזה? יש פה משהו מאוד מאוד מאוד, מאוד חשוב. אז יש פה שני דברים, יש פה את להבין למה יותר מדי נוקשות רציונלית
מכתבת אותנו באופן בייטס אסנס, מההוויה שלה מכתבת אותנו שלילית, ויש פה להבין למה רע אומר שהיינו מסיקים שבן אדם שהוא יותר רציונלי, תהיה לו נטייה שלילית. למה זה לא נכון, אומר רע? כי הוא הסביר לנו שאין, זה לא נכון. בן אדם, גם בן אדם שנוטה לעונה הרציונלית יותר, הוא לא בהכרח מכותב שלילית. למה? שימו לב מה הוא אומר כאן. הוא אומר, however, the same ability to structure abstract concepts and to analyze experiential data may be the key to rapid positive polarization. מה הוא אומר פה? פה רע מדבר על רעיון ההיגיון המופשט. כאשר אנחנו מגבילים את עצמנו בממד שלנו, אנחנו למעשה מגבילים את עצמנו בדברים מוחשיים. אנחנו רואים לראות את זה בדתות. באסלאם, שאסור לך לאכול במשך 30 יום, אסור לך לאכול מהבוקר עד היום. אתה חייב להתפלל 5 פעמים ביום. ביהדות, אלוהים יודע, כמה מצוות יש לנו, כמה איסורים, כמה עשה, לא תעשה, ברמה של, מגיעים לרמה, כמה פעמים אני יכול לשחוט את המטלית בשבת. אוקיי? בנצרות, אותו דבר, אסור לך ככה ואסור לך ככה, ואסור להתגרש, ואסור פה ואסור שם. ברגע שאנחנו מדברים על האיסורים האלה, האיסורים הם תמיד מוחשיים. איך הם מתבטאים בעולם המוחשי? כמעט תמיד. אבל פה רע אומר, אותה יכולת לוגית יכולה ללכת רחוק מדי בהיגיון המוחשי. יש גם יכולת של לוגיקה מופשטת. והיכולת של הלוגיקה מופשטת מאפשרת לנו לעשות עיבוד של חוויה ועיבוד של אינפורמציה שמגיעה לנו להסתכל על האינפורמציה שמגיעה לנו דרך החוויה. ודווקא שם יש לנו יכולת להתכתב חיובית הרבה יותר מהר. Rapid positive polarization. ופה כל הסיפור הזה מתחבר, אני רוצה לחלוק איתכם איך זה מתחבר לכל מי שנמצא פה שהוא חלק ממכללת אור הלשון, המכללה שלי. אנחנו מדברים, פה זה מקום שרע רומז להבדל בין היגיון מופשט להיגיון מוחשי. אז אני רוצה להראות, הכנתי לכם במיוחד בשביל השיעור היום, הכנתי לכם שקופית לדבר הזה. שימו לב. שימו לב לשקופית הזאת. אתם רואים אותי ככה באמצע? הנה אני, הנה אני. פה באמצע. אתם רואים, עשיתי פה, ותודה לגלית גרשום שעזרה לי עם הגרפיקה הזאת, זה גרפיקה שהבאתי מהמכללה. כמו שאתם רואים, יש פה שני צדדים. אנחנו חווים את המציאות עם שני שכלים, לא אחד, זה בדיוק הדברים שאנחנו לומדים במכללת אור הלשון. ושני השכלים האלה, סוכל, שהוא מייצר היגיון, זה בדיוק האונה שרע מדבר עליה, כן? שמתבטאת במציאות הפיזית כאונה, וסוכלת שמייצרת דמיון. ושני השכלים האלה למעשה, בגלל שאנחנו יכולים לחשוב בצורה מופשטת וגם לחשוב בצורה מוחשית, הם מייצרים, עושים איזשהו איקס שמייצר 4 שפות. אנחנו קוראים להם במכללה שפת הילדה, שפת הילד, שפת האמא, שפת האבא. ופה בצד הזה אתם רואים את ההבדל בין ההיגיון המוחשי להיגיון המופשט. ההיגיון המוחשי, שפת הילד. רוב הרבנים שאני מכיר הם תודעת הילד. רוב, לא כולם. יש גם רבנים מופשטולוגים שהם לא תודעת הילד. יש רבנים תודעת האבא. הרב אריק נווה הוא תודעת האבא. הרב, כל מיני רבנים כאלה ואחרים. הרב גוטליב הוא דווקא תודעת האמא. אבל לפי דעתי, אבל לא כזה בטוח. אבל יש כל מיני רבנים. אבל רוב הרבנים שאני מכיר, ומי שבמכללה זוכר שעשינו שיעור על היהדות, והראינו ממש שזו תרבות מוחשולוגית. מה זה מוחשולוגית? מוחשי, לוגי, לוגיקה. תרבויות ודתות שדוגלות בהיגיון, שההיגיון המוחשי שלהם, יש איזשהו כיתוב יתר על המידה ללוגיקה. ואנחנו, שוב, כמו שאמרתי, רואים את זה ממש בדעת. אבל רע אומר, לא, יש גם היגיון מופשט. ההיגיון המופשט, בתורת האקולט, מוסבר שההיגיון המופשט הוא נחשב ראש ההר. מה זה ראש ההר? אם עשית את כל השלבים כדי להגיע לראש ההר, אתה יכול להשתמש בהיגיון המופשט כדי להגיע להערה. ההיגיון המופשט הוא בכל קלף טרו שאתם רואים, אתם רואים ראש הר עם שלג, תדעו שהכוונה שם היא להיגיון מופשט. אז פה רע מדבר על העניין הזה בצורה די ישירה.
ועכשיו הוא, ואז הוא עושה איזושהי הכללה כללית, ואומר, אפשר לומר, בצורה די כוללנית, שכל מי שמקוטב, שהאונה הרציונלית שולטת בו יותר, זה בן אדם שיש לו יותר עבודה לעשות מבחינת כותביות, יש לו הזדמנות לעשות יותר עבודה עם כותביות. אם הוא משתמש ברציונליות יותר להיגיון מוחשי, אז יש לו עבודה לעשות בכותביות על מנת להיות מקוטב פחות שלילית. ואם הוא עושה עבודה, ואם הוא משתמש ברציונליות הזאת להיגיון מופשט, אז יש לו פה פוטנציאל לכתב את עצמו חיובית בצורה מאוד מאוד מהירה. וזה דבר מעניין. ואני רק אסיים ואומר, בהקשר למכללה, שאנחנו עומדים לקראת סוף השנה, סוף המחזור הנוכחי, ובינואר מתחיל המחזור הבא, ובטח בשבועות הקרובים אני כבר אפרסם מה הולך להיות. אז כל מי שרוצה ללמוד את הדברים האלה מההתחלה, ינואר זה החודש שלכם. אתם כמובן יכולים להתחבר עכשיו ולצפות בכל, אבל בינואר אני אתחיל ללמד את הדברים מחדש, במקביל למי שכבר במכללה. אז זה היה ככה על הדרך להגיד לכולם, תלכו לאור הלשון, COIL, או בתת.com, ושם תלחצו על מכללה. זה חוזר לנושא של הפרסום שאמרנו, אני לא בן אדם שאוהב לעשות פרסום, כמה פעמים אפשר לספור בטח על פחות משתי ידיים, כמה פעמים הזכרתי את מכללת אור הלשון פה בחוק האחד, והיום זה יחסית הרבה, אבל אני עושה את זה כי אני באמת מאמין שהמכללה הזאת מאפשרת לאנשים לא רק לכתב את עצמם חיובית יותר, אלא גם ללמוד את עצמם ואת אחרים, ואנשים אומרים לי שכל מיני דברים מאוד מאוד יפים, כמו שמאז שהם התחילו ללמוד במכללה, כמות הריבים בבית פחתה בצורה משמעותית, אז אני מרשה לעצמי פה לפרסם את זה כי אני מאמין במה שאני עושה ומזמין אתכם להצטרף. אז זה בקשר לזה, בואו נחזור למה שרע אומר. אז מה הוא אמר לנו עד עכשיו? בואו נסכם. הוא אמר שהאונות עצמם הן זהות מבחינת השימוש שלהם באנרגיה פיזית. הוא אמר ששתי האונות אפשר להשתמש בהם לכיתוב חיובי וכיתוב שלילי. ואז הוא הוסיף, הוא אמר, לכאורה נראה שאם מישהו מקוטב יותר, זאת אומרת, מישהו יכול להיות מקוטב ברמה כזאת שהאימפולסיביות והאינטואיציה שולטים בו, ומישהו יכול להיות מקוטב בצורה כזאת שהאונה הרציונלית שולטת בו. ולכאורה היינו יכולים לחשוב שמישהו, שהאונה הרציונלית שולטת בו, הוא יהיה מקוטב יותר שלילית, כי באופן טבעי ומהותי, האובר רציונליות מקטב אותנו שלילית, אבל לא ככיוון שיש לנו את ההיגיון המופשט. ואז הוא ממשיך ואומר, The function of intuition, בוא נבין קצת יותר על אינטואיציה, The function of intuition is to inform intelligence. In your illusion, the unbridled predominance of intuition will tend to keep an entity from the greater polarizations due to the vagaries of intuitive perceptions. As you may see, these two types of brain structure need to be balanced in order that the net sum of experiential catalyst will be polarization and illumination. For without the acceptance by the rational mind of the worth of the intuitive faculty, the creative aspects which aid in illumination will be stifled. אני אתרגם ואז אני אמשיך. פה רם מסביר לנו מה ההבדל בין אינטואיציה, מה היחס של אינטואיציה לאינטליגנציה, לרציונליות. ומה קורה כאשר אנחנו משתמשים באחד מהם בצורה יותר מוגזמת מהשני. הוא אומר לנו ככה, הפונקציה של אינטואיציה זה לידע את האינטליגנציה. האינטליגנציה חסרה. אתה לא יכול להשיג הכל בעזרת האינטליגנציה. אז התפקיד של האינטואיציה היא לידע אותה. במילים אחרות, באיזשהו מקום, וזה כתוב בספר של דפנה, The Rabbi's Tarot, וראיתי זה כתוב במקומות נוספים, שהאינטואיציה באיזשהו מקום היא סותרת אינטליגנציה. כי היא באה להוסיף לה איזשהו משהו, אולי לא סותרת, אבל באה להוסיף לה איזשהו משהו שהאינטליגנציה לא מסוגלת לדעת בעצמה. אז אני... האינטליגנציה שלי אומרת לנסוע הביתה בדרך הזו והזו, אבל האינטואיציה אומרת לי לנסוע בדרך אחרת, ונסעתי בדרך אחרת, ואז שמעתי שהיה חס שלום פיגוע בדרך הראשונה שהייתי אמור לנסוע, נגיד,
כן? זאת אומרת, האינטואיציה נותנת לנו איזושהי אינפורמציה שאנחנו לא יכולים להשיג בעזרת האינטליגנציה. זאת אומרת, זה שני דברים שונים. ורא אומר לנו ככה, באשליה שלכם, in your illusions, the unbridled predominance of intuition, זאת אומרת, unbridled, המילה unbridled זה בלתי נשלטת, כאילו, משהו שלא עוצרים. זאת אומרת, אם אתם תסמכו על האינטואיציה כל הזמן, כל הזמן תהיו באינטואיציה, תתנו לאינטואיציה איזשהו מקום שהוא בצורה בלתי נשלטת, פשוט מוביל אתכם לכל מקום. כי לכאורה, האינטואיציה צריכה לגבור. למה? כי, מה זה האינטואיציה? אתם זוכרים, למי שראה את פרי עץ הדעת, אנחנו יודעים שהאינטואיציה זה מסר מהאני העליון, איזשהו מסר מהאני העליון שמגיע דרך הסוחלת. היא מגיעה ממקום הרבה יותר גבוה. אז לכאורה, האינטואיציה צריכה תמיד לנצח. הוא אומר, לא, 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 לא. כי תזכרו שהאני העליון, עד כמה שהוא חכם, ועד כמה שהוא יודע, הוא לא זה שנמצא פה. הוא לא זה ש... חווה את החוויה. זאת אומרת, לכם יש יכולת להחליט שהיא יותר טובה במקרים מסוימים מהאני העליון שלכם. ואתם צריכים להשתמש באינטליגנציה שלכם כדי לקבל החלטות לפעמים, שיכול להיות שאפילו נוגדות אינטואיציה. ולקבל את ההחלטה הזאת. כי אתם נמצאים פה, אתם בשטח. זה כמו שאיך אמר אריק שרון בזמנו בסיני, במלחמת יום כיפור. המפקדים בשטח חייבים לקבל את התכלס, את ההחלטות, כאלה שיושבים שם בקריאה, לא אין להם מושג. והוא כמובן הפר פקודות. במלחמת יום כיפור, שכמובן שאחר כך רצו לשפוט אותו על זה, אבל לא חשוב אם כרגע, הוא גם מפר פקודות במקרים אחרים, וגם במלחמת לבנון, ושם זה לא כל כך הסתדר, במלחמת יום כיפור זה הסתדר לא טוב, במלחמת לבנון זה לא הסתדר לא טוב, הוא רימה את בגין, אבל לא חשוב, זה לא ניכנס פה להיסטוריה. אז יש פה איזשהו ניגוד בין אינטואיציה לאינטליגנציה, ורא אומר לנו מה הולך לקרות במקרים שבהם אנחנו נותנים גם לאינטואיציה להיות יותר מדי וגם לרציונל. במקרים שאנחנו הולכים נותנים לאינטואיציה לשלוט יותר מדי, אנחנו למעשה שומרים את עצמנו, מונעים מעצמנו להתכתב בצורה עוצמתית, חיובי או שלילי. למה? כי due to the vagaries of intuitive perception, האינטואיציה מגיעה כמשהו מאוד מאוד וייג, מאוד מעורפל, בגלל שהיא נותנת לנו איזושהי תחושה, אבל היא לא בפועל יודעת ויכולה להגיד לנו, אנחנו מקבלים אינטואיציה, זה רק איזושהי תחושה. אבל אם אנחנו לא נשתמש מספיק באינטליגנציה, כדי, מה שנקרא, לחמש את התחושה הזאת בצורה מסוימת, אז אנחנו לא נמקסם את פוטנציאל הכיתוב שלנו, חיובי או שלילי. ובצד השני, הוא אומר, בן אדם שיותר מדי, הוא אומר, שני הדברים האלה צריכים להיות מאוזנים, מאוזנים, בגלל שהבן אדם, בצד השני, הבן אדם שיקבל את תמיד את הרציונל, והרציונל שלו לא יקבל את הפקולטה האינטואיטיבית שבתוכו, היכולת היצירתית שלו להתפתח will be stifled, תיפגם, לא תתפתח, okay? תוגבל, תהיה נחה, okay? אנחנו חייבים את שניהם. ואז רם ממשיך ואומר, there is one correspondence between right and left and positive and negative. The web of energy which surrounds your bodies contains somewhat complex polarizations. The left area of the head and upper shoulder is more generally seen to be of a negative polarization, whereas the right is of a positive polarization, magnetically speaking. This is the cause of the tone's meaning to you. הוא אומר, כן, הצד השמאלי של המוח שלכם מבחינה אלקטרומגנטית, מקוטב שלילית, והצד הימני מקוטב חיובית. אבל זה רק מבחינה אלקטרומגנטית, לא מבחינת הכיתוב התודעתי. אוקיי? ולכן יש את ההבדל בין האוזן השמאלית לימנית.
השטח של הראש, הוא אומר, והכתף העליונה מקוטב שלילית מבחינה אלקטרומגנטית בצד שמאל, ומקוטב חיובית בצד ימין. אנחנו מגנטים מהלכים, בקיצור. 49, רגע, נקודה 5. את 49.5 כבר עשינו. ומדובר פה על... ואני רואה שכבר השעה 10:50, אז אני מתלבט אם לעשות את זה שוב. כמו שאמרתי, עשינו את זה בפרק 37, ששירה הביאה לנו את המספר. אם אתם רוצים למצוא אותו, תחפשו ביוטיוב בתת נקודה 254. זה היה המספר שרצינו קודם. אבל אני כן רוצה לעבור על השאלה שלמרות שכבר עשינו, רגע, 49.6, איפה עשינו? כי אני מדלג על זה. כן, זה היה ב-37, על המדיטציה, שם עשינו את כל הדברים האלה. אבל אני כן רוצה לעבור על השאלה 49.7, עד הסוף, זה שלושת השאלות האחרונות פה. Will you recommend a technique of meditation? דון שואל אותו, אתה יכול בבקשה להמליץ לי על שיטת מדיטציה? ורא עונה לו, I am Ra. No. לא, לא יכול להמליץ לך על טכניקה של מדיטציה. אז שואל אותו דון, מקשה שוב, אומר לו, Is it better, or shall I say, does it produce more stable results in meditation? To leave the mind, shall I say, as blank as possible? Let it run down, so to speak? Or is it better to focus in meditation on some object or something for concentration? דון אומר לו, תקשיב, רגע, יש... בסדר, אתה לא יכול להמליץ לי על טכניקה, אבל יש שני דברים שאני, באופן עקרוני שאפשר לעשות במדיטציה. או שאתה מנסה לנקות את השכל במחשבות, נותן לו ככה לרוץ, לרוץ, עד שכל המחשבות מתנקות, כדי שהשכל יהיה כמה שיותר נקי, בלנק, ריק. או שהאם זה יותר טוב להתמקד במדיטציה באיזשהו אובייקט מסוים, כמו איזשהו משהו ויזואלי בדמיון, או איזשהו משהו על מנת למקד את התודעה שלנו. אוקיי? שאלה לגיטימית. בוא נראה מה רא עונה. I'm Ra. This shall be the last full query of this work time. זאת תהיה השאלה האחרונה הגדולה של של הסשן הזה. Each of the two types of meditation is useful. רגע. Each of the two types of meditation is useful for a particular reason. The passive meditation, involving the clearing of the mind, the emptying of the mental jumble, which is characteristic of mind complex activity amongst your peoples, is efficacious for those whose goal is to achieve the inner silence as a base from which to listen to the Creator. This is an useful and helpful... Oops. לא ראיתי לכם. This is a useful and helpful tool and is by far the most generally useful type of meditation as opposed to contemplation or prayer. בוא נראה מה רא אומר כאן בסיפור הזה. הוא אומר, שני סוגי המדיטציה שציינת הם טובים וכל אחד מסיבה אחרת, למטרה אחרת של מדיטציה. המדיטציה הפסיבית שתיארת, שכמובן כוללת את הניקוי של השכל, לנקות אותה מהג'מבל, מהבלגן הזה שהוא מאוד מאוד נפוץ בקרב האנשים שלכם. אנחנו יודעים, השכל שלנו רץ, כולנו מדברים על זה כל הזמן. המדיטציה הזאת היא מאוד מאוד טובה ויעילה עבור אלה שהמטרה שלהם להשיג איזשהו inner silence, איזשהו שקט פנימי, כבסיס מסוים שהם יכולים להתחיל לקבל אינפורמציה. To listen to the creator. ברגע שאנחנו משתיקים את השכל, הקו טלפון פנוי, אנחנו יכולים להתחיל לקבל אינפורמציה. והוא אומר, זה כלי יעיל ושימושי, ומעבר לכל פרופורציה, הכלי הכי יעיל של מדיטציה, אם אנחנו משווים אותו לדוגמה לקונטמפליישן, שזה חשיבה ושאלה פנימית או תפילה.
הוא הרבה הרבה יותר יעיל, כי אם אנחנו באמת מצליחים להגיע למצב שאנחנו משתיקים את השכל, ניסים יכולים לקרוא, אוקיי? זה אני הוספתי, הוא לא אמר. ואז הוא ממשיך ואומר, the type of meditation which may be called visualization, שהוא הראה רומז לנו שהוא ה-active one, has its goal not in that which is contained in the meditation itself. Visualization is the tool of the adept. Those who learn to hold visual images in mind are developing an inner concentration power that can transcend boredom and discomfort. When this ability has become crystallized in an adept, the adept may then do polarizing in consciousness without external action, which can affect the planetary consciousness. This is the reason for existence of the so-called white magician. Only those wishing to pursue the conscious raising of planetary vibration will find visualization to be a particularly satisfying type of meditation. שימו לב מה הוא אומר פה. סוג המדיטציה השני שבו אנחנו עושים ויזואליזציה, שבן אדם כמוני עיוור בדמיון או לא יכול לעשות, אני שונא את המדיטציה הזאת, obviously היא לא בשבילי, כי אני לא יכול לראות כלום. לא יכול לראות כלום. בדמיוני, אני עיוור בדמיוני. אז מדיטציה מאוד מאוד קשה לי, אני תמיד צריך לעשות את המדיטציה שאני מנסה להשתיק, כי אני לא יכול לראות כלום, לא יכול לעשות ויזואליזציה. רע אומר, למדיטציה שאנחנו מנסים לראות משהו בדמיון ולהתמקד במשהו לאורך זמן, יש לה מטרה ספציפית משלה. ויזואליזציה כזו היא הכלי של התלמיד המתקדם. מי שלומד להחזיק את התמונות האלה בשכל, במשך הרבה הרבה זמן, מפתח איזשהו יכולת מיקוד תודעתית פנימית שיכולה להתגבר על השעמום ועל אי הנוחות. ואז מה שקורה כשהיכולת הזאת מגיעה לרמה של קריסטליזציה, מקרוסטלת, דהיינו רמה מאוד מאוד הרבה זמן שאתה יכול להחזיק אימג' מסוים, אתה יכול לעשות כיתוב תודעתי בלי לעשות פעולה אמיתית בחוץ. הרי היום כדי להתכתב חיובית לדוגמה, אנחנו צריכים ללכת לעזור לאחרים. אנחנו צריכים ללכת לעשות דברים בפועל, בעולם העשייה. לעשות דברים על מנת להיות מכותבים חיובית. רע אומר, אם אתה מגיע לרמה הזאת של התלמיד המתקדם, אתה לא צריך לעשות את העבודה בפועל. אתה יכול להעלות את הוויברציה של הפלנטה במדיטציה. במילים אחרות, רע רומז, זה שאנחנו מדמיינים שמשהו טוב קורה, אנחנו לא באמת מעלים את הוויברציה של הפלנטה. כי על מנת לעשות את זה, אנחנו צריכים ממש להחזיק את הדבר הזה הרבה הרבה זמן. ורבותיי, זה לא דבר קל. גם אנשים שעושים מדיטציה יום יום, יום יום, יום יום, כמה זמן אתם כבר יכולים להתמקד ולהחזיק משהו אחד? יש איזה סרט מאוד מאוד משעשע בנטפליקס, סרט קצר, שאני שוב פעם שכחתי את השם שלו, אולי מישהו ראה אותו פה, שהוא מדבר על הדבר הזה, שזה מישהו גילה טכניקה למקד את השכל שלו לאורך זמן, ואז הוא מצליח לראות גם כשהעיניים שלו סגורות. מישהו ראה את הדבר הזה בנטפליקס? אם כן, תגידו לי איך זה נקרא, The Most Fascinating Case of What Something Something. The Wonderful Story of Henry Sugar. מירב, תגידי שוב. The Wonderful Story of Henry Sugar. The Wonderful Story of Henry Sugar. אם מישהו מוכן לכתוב את זה בצ'אט, זה יעזור. The Wonderful Story of Henry Sugar. עכשיו, אני לא יודע כמה מהאינפורמציה בסרט הזה היא נכונה, אבל יש שם קטע מעניין. עדיף לקרוא לך... את הספר. זה מבוסס הספר? תודה, אמירה. הם אומרים לך דבר מעניין, הוא אומר, הבן אדם הנורמלי מסוגל להחזיק, אם אתה תעבוד, הוא אומר לו, אם אתה תעבוד חודשיים, סתם אני זורק, אני לא זוכר בדיוק כמה הוא אמר שם, אבל אם אתה תעבוד חודשיים, אתה תצליח להחזיק את התמונה שלך, אבל ממש להחזיק את זה לכך וכך שניות. כדי להחזיק את התמונה 3 דקות, אתה צריך לעבוד 20 שנה. 20 שנה אתה צריך להתאמן כל יום, כל יום, כדי להחזיק את התמונה 3 דקות רציפות. ואז איזה מישהו מצליח לעשות את זה הרבה יותר מהר, וכן הלאה וכן הלאה, לא חשוב. אז רע אומר פה דבר מעניין, הוא אמר, ברגע שאתה מגיע לרמה הזאת, זה הסיבה להיווצרות של מה שאנחנו קוראים לו הקוסם הלבן. הקוסם הלבן זה מישהו שמסוגל לעשות עבודה בתודעה, להעלות את הוויברציה של הפלנטה,
ברמה מדיטטיבית, וזה מאוד מאוד משמעותי, ורק אלה, ורא אומר, רק אלה שבאמת רוצים להעלות את הוויברציה של הפלנטה בצורה מודעת, הסוג הזה של המדיטציה יספק אותם. אז אם אתם לא נכנסים, זה לא הקטע שלכם, המדיטציה הזאת, תבינו למה. ואז הוא אומר לו ככה, contemplation or the consideration in a meditative state of an inspiring image or text is extremely useful also amongst your people, and the faculty of will called praying is also a potentially helpful nature. Whether it is indeed a helpful activity depends quite totally upon the intention and objects of the one who prays. May we ask if there's any more brief queries at this time. הוא אומר, יש עוד סוגים של מדיטציה. סוג נוסף זה contemplation, זה שאתה בוחן את עצמך ובודק עם עצמך ושאלה עצמית במצב מדיטטיבי, או שאתה מסתכל על איזשהו image וחושב עליה, ולדוגמה, שם את את הקלף של התרו, מסתכל על הקלף של התרו בשכל, או איזשהו מנטרה מסוימת, יכול מאוד מאוד לעזור לאנשים, וגם תפילה. תפילה, רע מסביר שתפילה זה איזשהו סוג של מדיטציה, שכמובן שאנחנו מאוד מאוד מתמקדים, יכולה להיות מאוד מאוד עוזרת, וזה תלוי, אם היא עוזרת או לא, זה תלוי על הכוונות ועל המטרה של זה שמתפלל. האם יש שאלות נוספות? ובואו נעשה את השאלה האחרונה. הוא אומר לו, I will just ask if there's anything we may do to make the instrument more comfortable or to improve the contact, and if the two periods per week are still appropriate. הוא אומר, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לעזור לקארל ולשפר את התקשור, והאם עדיין פעמיים במשך השבוע זה סבבה? ורא עונה, I'm Ra. We request your care in the placement of the neck support for this entity, as it is too often careless. You are conscientious and your alignments are well. The timing, if we may use that expression, of the sessions is basically correct. However, you are to be commended for observing fatigue in the circle and refraining from working until we all were in love, harmony, and vital energy as one being. This is and will continue to be most helpful. הוא אומר לו, אנחנו מבקשים שתשים לב לקרית, למה שתומך לה בצוואר, כי הרבה פעמים אתם ככה, מה שנקרא, לא שמים לב וזה לא, לא מדויק שם. אתם מאוד מאוד מודעים, כל הכיוונונים שלכם בסבבה, התזמון, אם אנחנו נשתמש בביטוי הזה, אומר לו רע, של הסשנים פעמיים בשבוע, זה, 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 בעיקרון זה, זה בסדר, זה נכון, אבל אתם, אנחנו כן נציין, ניתן לכם צלש, אם תמשיכו לבדוק את האנרגיה, וכשהאנרגיה נמוכה, לא לעשות תקשור עד שהכל באהבה והרמוניה, והאנרגיה החיונית נמצאת שם באהבה והרמוניה כישות אחת. זה תמיד יהיה מאוד מאוד עוזר. ואז הוא אומר, I am Ra, I leave you in the love and the light of the one infinite creator. Go forth, therefore, rejoicing in the power and the peace of the one infinite creator, Adonai. ואת זה תרגמנו עשרות פעמים. אז, ובזה נסיים להיום. מה רציתי להגיד? היה עוד משהו שרציתי להגיד. רציתי להגיד משהו מעניין על מה שקראנו עכשיו. כשאתם מסתכלים על התקשור הזה, אתם רואים ש... מספיק שהם הזיזו את הנר, את הקטורת, את ה... לא יודע מה, באיזה שתי מעלות, וכבר התקשור נפגע. ואם הקרית טיפה לא במקום הנכון, אז כבר התקשור נפגע. כל הדברים האלה זה מאוד מאוד אינטנסיבי. כאילו, איזה... הם פעם אחת, אתם זוכרים, החסירו איזה צעד בטקס הראשי, בטקס שהם עושים, והיו צריכים לעשות אותו מחדש וכן הלאה וכן הלאה. וזה מעלה שאלה, האם זה ככה, האם באמת כדי לתקשר ברמה הזאת, הדברים צריכים להיות כל כך מדויקים. ואני לא יודע אם התשובה היא כן או לא, אבל אני יכול להגיד לכם מה קורה אצלנו במדע, בקבוצת התקשור של מבקשי הדעת העברים. אנחנו קיבלנו אינפורמציה שם, אנחנו עוד לא הצלחנו לתקשר את הישות שאנחנו מנסים לתקשר, אנחנו מקבלים המון המון תקשור, תקשור מודע. קיבלנו, כאילו, ותהיתי על זה, כי אני שם זה שעושה את הטקס, כן?
אז אני עושה את הטקס, ואני אומר, רגע, אבל פעם שעבר עשית, אני לא בן אדם של דיוק, אוקיי? אני עושה את הטקס, שולף כזה מהמותן, ועושה את זה אינטואיטיבי, וככה אני, ככה אני. וכאילו זה מאוד הציק לי. ואז קיבלנו מאחת המתקשרות שתומכות בנו, קיבלנו אינפורמציה מעניינת, והתשובה הייתה, אתם לא צריכים, זה כאילו קיבלתי תשובה לשאלה, אתם לא צריכים לדאוג על כל הדיוקים, כי בזמן של רע, הוויברציה של הפלנטה הייתה נמוכה, זה, תחשבו, זה היה לפני סוף הקציר, הפלנטה הייתה מקוטבת שלילית, הוויברציה של הפלנטה הייתה כזאת שהדיוקים היו מאוד מאוד חשובים, אבל עכשיו הפלנטה כבר מקוטבת חיובית, ויש המון המון הגנות, ואתם לא זקוקים לדיוק הזה בתקשור, ולכן העובדה שאני עושה את הטקס בכזה אינטואיטיבי, זה בסדר גמור. אז רציתי לחלוק את זה איתכם. שאלות, הערות, הערות. לא? בסדר. אז אם ככה, אני השעה 10:07, ואני אגיד לכם... תודה שבאתם. אני רוצה לאחל לכולם שתהיו בטוחים ותישארו בריאים בגוף ובנפש. לאחל לכל המשפחות שיש להם חיילים שנמצאים כרגע ושומרים עלינו, שתשמרו על עצמכם ומי ייתן שהאהובים שלכם יחזרו כמה שיותר מהר. ונודה כולנו לכל אלה שעושים את העבודה. ושוב נבקש ונתפלל שהשבועים והחטופים יחזרו במהרה, ושולח גם נחמות למשפחות ההרוגים והחללים, וכמובן רפואה שלמה לכל הפצועים. אז תודה רבה לכולם ולילה טוב, אנחנו נתראה גם בשבוע הבא. להתראות. תודה, ארז. על הדבר.